אני אוהבת להקשיב לכל ילד שבא אליי. אני שואלת אותו, מה קשה לך? מה אתה צריך? מה אתה רוצה? והילדים מספרים, וילדים יכולים לספר מגיל 5, ולאורך כל השנים, ההורים לפעמים נופלים מהכיסא ופשוט לא מאמינים. איך ילד יכול לתאר בדייקנות מה קשה לו, במה הוא מצליח, מה הוא רוצה, למה הוא שואף, מה טוב לו ומה לא טוב לו. ואני רושמת, ומתוך הרשימה הזאת כתבתי את הספר הזה. להיות ילד מיוחד זה לאכזב את ההורים, את המורים, ולעצבן את האחיות ואת האחים. מזל שלסבא וסבתא בכלל לא אכפת מהערות מהציונים. הם יודעים לאהוב ולחבק, לא רק בגלל שהם מסתפקים במה שיש, אלא בגלל שאני חשוב להם באמת. ועוד דבר אחד, ילדה שלא מסתדרת עם הזמן. ילדה אמרה לי את זה ואני שכתבתי. אני לא מסתדרת עם הזמן, אני לא מצליחה לסיים כל מטלה בבית, בבית הספר, במיוחד בבחינה. אז מי המציא את השעון והפעמון? בלעדיהם הייתי יכולה קצת לנשום וגם להצליח בכל משימה בזמן הארוך בין הזריחה לשקיעה. בלי איומים ובלי תזכורות, הייתי מסיימת את כל המשימות ואף זוכה למחמאות. אז אנא ממך שעון, לך בבקשה קצת לישון. יש פה על ילדים שמתקשים בקריאה. יש פה על ילדים שמתקשים בכתיבה וילדים שמתקשים בחשבון. למשל, אני אתן דוגמה של ילד שמתקשה בכתיבה. ולאור הקשיים האלה, אני כתבתי את הספר הזה, שנקרא נתיב הכתיב. הספר נתיב הכתיב עוסק בקשיי כתיב של ילדים. אני גם מסבירה פה מבחינה תיאורטית מה קורה, זה חלק מהדוקטורט שלי. וגם מציגה כאן כל מיני שיטות, איך לטפל, איך להבחן בילדים, ובמיוחד יש בסוף רשימה של מילים הומוגרפיות, הומופוניות, סליחה, שילדים טועים בהם, שגם לפעמים אנשים מבוגרים טועים בהם, כמו צוואר וצוואר, צו וצו, וזה מחולק לפי רמות, ומורים יכולים לעבוד סביב המילים האלה ולעזור לילדים להתמודד. יש כאן דרכים איך לעזור לילד, להמציא בעצמו פטנטים איך להתמודד, ובסוף יש גם פטנטים שילדים המציאו ואני שכתבתי אותם ואפשר להשתמש בהם. פשוט ספר נפלא לכל מורה, לכל הורה, לכל ילד בכל הגילים, וגם יש פה שיטה איך אפשר לעבוד לבד עם המחשב ולהתמודד עם שגיאות הכתיב. אני אקרא את הסיפור שמספר את הקשיים בכתיב. העיפרון השם. למה הוא עומד לי בתוך האצבעות כמו דחליל בגן החיות? למה הוא לא יודע לכתוב ולרשום במהירות מספרים ואותיות? למה רק למורה ולאמא הוא מטייל בין האצבעות, קופץ ורוקד על פני השורות וכותב סימנים משונים שלא תמיד מצליחים להבין ולקרוא? ורק אצלי הוא עומד כמו דחליל. אפילו לנגן כמו חליל אצלי להמילים אינו יודע. אילו היה לי עיפרון של פלא, עיפרון כזה, שיודע לבד להחליט איך כותבים ולאיזה כיוונים את הגימל והזין, את הפי סופית והצדיק סופית. עיפרון כזה שמחליט בנחישות איכן לתקוע את הו והיוד. עיפרון שזוכר את כל הכללים ואת כל המילים, מבלי להתבלבל בין עין לאלף, בין חטא לחף, בין וו לבית, בין סין לסמך. אילו יכול היה להיות לעיפרון שיכול לכתוב בעצמו כל רעיון מוזר או הגיוני, תשובה מלאה כמו שהמורה רוצה, תשובה מנומקת כמו שכותבת הילד. למה בציורים אני תמיד מצליח להעתיק ולצייר בדייקנות שפע של סיפורים מעניינים אמיתיים ודמיוניים? אבל לכתוב את המילים, זה קשה לי. מה לעשות? לפעמים אני אומר לאמא את התשובה והיא אומרת יפה מאוד, אז תכתוב בעצמך, אבל העיפרון לא זז, ואמא מתעצבנת. אז מה אני אשם אם אני לא כמו הילד? מה אני אשם שהעיפרון לא זז מהמקום? הוא פשוט לא יודע לרשום, אז מה אני אשם? וכך אפשר לשוחח סביב הקשיים האלה, ולראות ולחשוב על פתרונות, מה עושים. לחשוב עם ההורים, לחשוב עם הילדים, לחשוב עם המורים. יש שפע של רעיונות, מה אפשר לעשות עם ילדים כאלה חכמים, שיש להם את התשובה בראש, אבל העיפרון לא מצליח לרשום את הרעיונות ואת המחשבות שלהם.